אתם חייבים לראות את זה. גם בעצם נטש אותנו. הוא לא עוזר לנו בתקיפה. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. נתניהו הימר על המדינה ובחר לצאת למלחמה בלי ארצות הברית. האמריקאים כבר לא איתנו, ואנחנו נשאר פה לבד. We worked as a team like perhaps no team has ever worked before. טריד מאוד כמה בנו כאן על טראמפ, ובסוף אנחנו חוטפים סתירה אחרי סתירה. A spectacular military success. פגיעה אנושה בתוכנית הגרעין. את זה לא השגנו. זורק אותנו מתחת לגלגלי האוטו. טראמפ נכנס? כן. לתחושתי, לא. I want to thank the Israeli military for the wonderful job they've done. לא בטוח שהיא משמידה את פורדו. Bordeaux, Natanz, and Esfahan. מה יש להגיד? טראמפ לא אוהב לוזרים. I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. מה יש להגיד? איך אומרים? נכון, לא נכון, העיקר שתחרטט בביטחון.